טוב, אז תודה לכם שבאתם, ותודה ארז. ולפני שנתחיל לדבר על המסלול שלך, שהוא מרתק בפני עצמו, זו תקופה מעניינת, אני חושב, בקריירה שלך, כי אתה תקופה כמעט שווה בהולנד, בניו יורק ובישראל, ורציתי לדעת אם אחרי בערך 5 שנים בכל מקום, אם יש איזשהו הבדל עקרוני בין להיות אדריכל הולנדי, אדריכל ניו יורקי, אדריכל ישראלי. ראשית, תודה רבה שהזמנתם אותי, ותודה. אף פעם לא הייתי באיזשהו מוסד אקדמי עם כל כך הרבה, גם אם זה קהל שבוי, כל כך הרבה אנשים, אז ברכות. לשאלתך, אני חושב ברור שיש הבדל מהותי. אני חושב שההבדל הוא פחות במקצוע, אלא יותר בסביבה של המקצוע, בתרבות שסביבנו ובתפקיד, באחריות שהאדריכל מקבל מהסביבה שלו. אם בהולנד יש, נותנים הרבה כבוד למקצוע, האדריכל הוא איש תרבות, הוא מקשיבים לו לא רק בנושא של הבנייה ואיך הפרט של המדרגות יהיה, אלא איך באמת הארגון, המוסד, הבניין צריך לתפקד. בניו יורק זה מקבל תפנית קצת שונה, כמובן קצת יותר כלכלית, קצת יותר עם אחריות של לגרום לדבר הזה להיות כלכלי. בישראל אני עדיין מנסה למצוא מה האחריות שלנו, אבל אני חושב שבישראל אנחנו לצערי במקום קצת יותר נמוך, ואני חושב שחלק מהתפקיד שלנו, של כולם פה, זה לנסות להביא את זה לאותם מקומות של חול. אני רוצה שנתחיל קצת כרונולוגית, ואחרי זה ניגע בישראל שוב, כי התחנה הראשונה במסלול הקריירה שלך, וזה עוד כשהיית סטודנט, זה אומה ממש ברגע שהוא הפך או פרץ כאחד המשרדים החשובים של התקופה, ואתה הגעת אליו כמעט במקרה בעצם. תוכל לספר לנו קצת איך הגעת לשם? כן, קודם כל, לא כמעט, פשוט במקרה. אני הייתי בהולנד, מין חילופי סטודנטים, לא בדיוק, למדתי בתל אביב, ואחר כך, באיזשהו שלב זה קצת שימם לי, אז עזבתי את הלימודים ונסעתי להולנד, ופשוט שמעתי שהם צריכים אנשים שיבנו מודל מאוד גדול לפרויקט, לא ידעתי מה זה, והיה נראה לי מאוד מעניין להיות שם. הגעתי ובעצם נכנסתי כמו בונה מודלים, זאת אומרת, פשוט בנינו מודל של, כמו שאתם רואים, זה 4 מטר גובה, אורך, 2 מטר גובה, של פרויקט מאוד גדול שלא נבנה ביוניברסל בלוס אנג'לס בארצות הברית, ופתאום נפתחתי והבנתי שהאדריכלות יכולה להיות קצת שונה ממה שלימדו אותי בבית ספר, ולאט לאט התקדמתי שם במשרד, עד שהפכתי להיות סטודנט או חלק מהצוות שעובד על הספרייה בסיאטל. שזה גם קצת מפתיע, אתה צעיר, חסר ניסיון, עכשיו סיימת ללמוד, ומשרד כזה מזמין אותך לעבוד על מה שאחרי זה יסתבר כאחד הפרויקטים המשמעותיים של המשרד. איך זה קורה? אני חושב שזה אחד היתרונות של המשרד שם, ואחרי זה, לפחות מבחינתי, אחד הדברים שאני מנסה לבנות כאן, ומה שניסיתי לבנות כשהיינו ברקס בניו יורק, זה להבין שככל שבן אדם גאון שחושב את עצמו הכי יצירתי בעולם, עדיין צוות של אנשים יכול להביא רעיונות יותר רעננים, והמשרד היה בנוי, אני לא יודע היום, אבל היה בנוי על זה שיש אוסף של אנשים מאוד חסרי ניסיון, אפשר להגיד תמימים, אבל התמימות הזאת יש המון המון כוח, וזורקים פשוט באמת מאות, לא כהגזמה, מאות רעיונות על השולחן כל הזמן, ובעצם התפקיד של האחראי זה לערוך בעין את העבודה ולבחור את הדברים שיכולים להיות יותר מעניינים, ותוך כדי זה התהליך לאט לאט מתגבשת איזושהי מסגרת של פרמטרים שדוחפת את הפרויקט קדימה ובעצם מאפשרת להגדיר מה טוב ומה לא טוב. כשאחראי זה רם קולס במקרה הזה. במקרה הזה כמובן זה היה רם וכל משרד זה אחרת כמובן. ועבודת הצוות זאת עבודה שבה יושבים יחד, מדברים, חוקרים, או שזה תהליך קצת אחר? האמת זה שאתה סטודנט, אתה חושב שזה מה שקורה, שאתה יושב, חושב, נורא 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 חזק, ובסוף יוצא לך הקרן שמש מהירה לך והרעיון בא, אז זה בדיוק לא ככה. מייצרים, פשוט מייצרים עוד ועוד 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 דברים, אם זה מודלים, סרטוטים, קולאז'ים, כל מה שאתם יכולים לדמיין לעצמכם. אז כמובן יש שיחות שהצוות, והצוות הוא דרך אגב מאוד קטן, על קונספט של סיאטל עבדנו בערך 4 אנשים, זאת אומרת, כל 3 חודשים, שזה באמת לא הרבה לבניין בסדר גודל כזה, רק להבין את הפרוגרמה,
לקח לנו הרבה מאוד זמן. ואז כמובן יש ישיבות שכולם יושבים, מדברים, חושבים מה לעשות, אבל היחס בין זה לבין העבודה הוא בערך 2% ל-98%. ו... נראה שנייה, תסביר לנו קצת על הפרויקט לפני שנמשיך. כן. כי ספרייה גם, אני חושב בתקופה הזאת בזמן, זה אתגר מעניין. בסוף שנות ה-90, תחילת ה-2000? כן, זה היה ב-99, סיאטל, אני לא יודע אם אתם יודעים, מייקרוסופט שם, אמזון שם, אז אתה יש, בתקופה הזאת של ה-dot-com, ממש הפריצה, כולם אמרו שספרים זה היסטוריה. אתם, היה ממש אופוזיציה מאוד גדולה בעיר, לא לבנות את הספרייה, כי ספרים, מה שצריך זה מוזיאון, ובזה זה נגמר. הם הראו לנו בזמנו, שעשינו את המחקר, מישהו ממייקרוסופט הגיע אלינו עם מה שהיום אייפד, או לא יודע, כל אחד מהטאבלטים האלה. כמובן זה לא היה מסך מגע, אבל הוא אמר, זה הספרים הבאים, אף אחד לא ייגע יותר בספרים. ומה שהיה מעניין, אנחנו לקחנו את זה ברצינות. זאת אומרת, לא באנו ואמרנו, הם לא יודעים על מה הם מדברים, אלא באנו ועשינו את כמה דיאגרמות, אחת מהן זה זאת שאתם רואים, שבעצם מתארת את הספרים גם כטכנולוגיה. זאת אומרת, הספרים הם לא, אנחנו שוכחים את זה, אבל בעצם זה נייר וההדפסה זה טכנולוגיה, וזו טכנולוגיה די טובה, היא כבר הרבה זמן שמה, ודברים מתווספים לה, אבל לרוב היא עדיין, כמו שאנחנו יודעים, היא עדיין פה. זו הייתה הדיאגרמה הראשונה. הדיאגרמה השנייה הייתה שהספרייה כמבנה היא לא רק מוזיאון או מקום לספרים, מקום מחסון לספרים, אלא גם מקום שלוקח לעצמו אחראויות ציבוריות, אם זה הקראות לילדים, אם זה מקומות דברים אחרים שאנשים באים לחפש מידע, לשאול שאלות, להצליב מידע וכן הלאה. זאת הדיאגרמה השנייה. ואז למעשה מה שעשינו, לקחנו את כל הפרוגרמה, שאני חושב אתם רואים אותה בצד שמאל, שקיבלנו ממי שעשה הפרוגרמה באותו זמן, עד רמת השירותים, כמה בתי שימוש לכל דבר, והראינו לספרייה שבעצם כבר בכל מקרה, שני שליש מהפרוגרמה שהם כתבו, היא כבר לא שייכת לספרים, שייכת לדברים אחרים. ואז את אותה פרוגרמה שבעמודה השנייה אתם, תחזור אחד אחורה, בעמודה השנייה אתם רואים אותה בלבן, בעצם פירקנו, והבניין הפך להיות, השקופית הבאה, הבניין הפך להיות בעצם מורכב משני חלקים. חלק אחד שאתם רואים בצד שמאל, זה כל הדברים שאנחנו יודעים שהם לא השתנו, שזה ספרים, אנחנו יודעים שיש דרך למדוד ספרים, יודעים כמה, לצפות פחות או יותר כמה הם יגדלו, יודעים שמשרדים יהיו משרדים, עדיין יהיו חדרים והפונקציות יחסית פשוטות וכן הלאה, ובין אותם קופסאות שאתם רואים בצד שמאל, יש את כל החללים של בין לבין, שאותם הגדרנו כחללים ציבוריים, שעם השנים אנחנו יודעים שהפונקציות שלהם השתנו, אבל הם היו מאוד מאוד חשובים לנו, וכך בעצם תכננו אותם. יש את כל מה שקשור לילדים במרתף, מה שקראנו זה living room, בעצם איזשהו חדר, סלון אורבני שהתחבר גם לרחובות כמובן, mixing chamber, שזה המקום שכולם באו לקבל את המידע. היום, אז שפתחנו את זה, זה היה מחשבים שולחניים, היום כמובן כולם עם טאבלטים שם כבר וכן הלאה, ולמעלה חדרי קריאה ועבודה שהם יותר שקטים. ואז באופן מאוד ישיר. כמעט ליטרלי בעצם זה הפך להיות המודל, זה המודל בין הראשונים שבנינו, שאתם רואים את הקופסאות השחורות, השחורות הסגורות שבהם הדברים הסגורים והצפויים מתנהלים, וכל השאר בעצם פתוח, יכול לקבל כמעט כל דבר, יכול להשתנות, גם אחרי זה ירד עד רמת איך מתכננים את המיזוג אוויר, כדי שאפשר יהיה לשנות שם את הפונקציות. את הדבר הזה עטפנו במעטפת קונסטרוקטיבית, אפשר גם לדבר הרבה על זה, שאיך הקונסטרוקציה בעצם היא גם החזית, אבל גם היא מאפשרת בסיאטל, שזה מקום של רעידות אדמה, להתמודד עם התנודות האופקיות של, במקרה של רעידות אדמה, ולהפוך את הקונסטרוקציה להרבה יותר קלה. וזה בעצם התוצר הסופי. שזה התפתחות כמעט ישירה, זה מה שאחרי זה אנחנו מאוד מכירים מאומה, שפרוגרמה מובילה כמעט כל החלטת דיזיין בהמשך הדרך, לפחות ככה זה מצטייר מהדיאגרמות. זה משהו שלמדת שם, זה משהו שאתה לוקח איתך הלאה? כמובן שהתשובה היא כן. אני חושב שפרוגרמה יש לה הרבה יותר אני אגיד את זה קצת אחרת. הרבה פעמים מתבלבלים, ובמיוחד אנשים שהם לא במקצוע וחושבים שהאדריכלות או עיצוב זה איך שהדבר נראה. אני חושב שלנו כאדריכלים, יש אדריכלים מעצבים, יש המון כוח ברגע שאנחנו לוקחים את הפרוגרמה ומשנים את היחסים בין
החלקים השונים שלה. זאת אומרת, אם ניקח מוזיאון רגיל ו... ולא משנה איך הוא נראה, ונכניס ונשים לובי, ואחרי זה גלריה אחת, וגלריה שנייה, וגלריה שלישית, ואחרי זה יוצאים לחנות ועושים מעגל, לא משנה איך הוא נראה, הוא עדיין בניין כזה. וזאת אומרת, לצערי, למשל, בניינים כמו של גרי, הם נראים, הם ככה מתפקדים. הם נראים נפלא, יש שם חללים נפלאים, אבל המהות התרבותית לא משתנה במוזיאון. אפשר לראות מוזיאונים אחרים שכן הדבר הזה בא לידי ביטוי, השינוי הפרוגרמטי הזה. וזה עובד גם בעבודה מול, בין פנים לחוץ, כלומר גם שם זה נגזרות של פרוגרמה, או שבאיזשהו שלב יושבים ואומרים, טוב, עכשיו בוא נעצב את זה. אני חושב שזה כבר מאוד מאוד ספציפי לכל פרויקט, בעיניי לפחות. יש גישות שאומרות אחרת כמובן. אני חושב ש... חכמים ממני אמרו שמה זה אדריכלות, זה פרוגרמה עטופה בטכנולוגיה. אז החזית והצורה שלה לפעמים זה צריכה לקבל איזשהו עומס יותר מאשר הדבר איך שהוא נראה עצמו, וסיאטל האמת זה דבר טוב, אפשר אפילו לראות כאן באימג' הזה, אני לא יודע אם אתם שמים לב, אבל האיקסים באיזשהו שלב הם הופכים להיות יותר רבים בחלון הגדול, למטה הם דקים יותר ולמעלה הם יותר רבים, כי זה הדיאגרמת כוחות, זאת אומרת החזית פה קיבלה אחריות של משהו קונסטרוקטיבי, וזה בא לידי ביטוי באיך שזה נראה. לפעמים זה, כמו למשל בדלה שאנחנו עוד מעט נראה, זה פשוט מעטפת שכל מה שבא להגיד זה דבר אטום שעומד בקונטקסט אורבני מסוים. זאת אומרת, אפשר לקחת את זה לכל מיני מקומות. נחזור שנייה לעבודת צוות. עכשיו שאנחנו רואים את הפרויקט, נראה שיש פה איזה רצף קונספטואלי מאוד מאוד ברור, אבל אני... מניח שזה לא ככה עובד, זה לא נבחר איזה רעיון אחד ורצים איתו הלאה, אלא אם אתה אומר, עבדנו 3 חודשים צוות של 4 אנשים, זה יותר אסופה של רעיונות. זה אפילו יותר מיותר אסופה של רעיונות. אני חושב שהתהליך הוא אף פעם לא לינארי. תמיד אני אומר, זה כמו מעגל כזה. יש איזושהי התקדמות, או אני מקווה שיש התקדמות, אבל זה... כל פעם אנחנו הולכים גם אחורה ולצדדים, ומגלים שטועים וחוזרים אחורה. הדרך שאני גם, האמת, כל הזמן אומר את זה לסטודנטים שלי, התהליך הוא לא לינארי, יש המון טעויות, אבל בדרך שאנחנו מספרים את זה, אנחנו מספרים את זה מאוד לינארי. בסוף אנחנו בוחרים את 5 קופיות ועושים לזה פוסט-רציונליזציה, ואומרים, הנה, עשינו את זה ואת זה ואת זה, ותראו איזה חכמים אנחנו. אבל האמת, זה ממש לא כך. אנחנו טועים, עושים הרבה דברים שנראים נורא, הרבה דברים שנראים קצת יותר טוב, ולאט לאט בוחרים, כמו שאמרתי בהתחלה, את הפרמטרים שאותם אנחנו רוצים להמשיך ולגדל. זאת אומרת בפרויקט. שטעויות זה מתודולוגיה של טעויות. לחלוטין. אני יכול להגיד לך שהחזית של דאלה, שעוד פעם נגיע אליה, נבעה מטעות. לגמרי טעות של סטודנטית מנורווגיה שהדביקה כמה קשים אחד ליד השני. אז בואו נתקדם קצת לשם. אבל בעצם הפרויקט הראשון שלך באומה זה פרויקט כאדריכל הפרויקט, זה פרויקט שבכלל לא יצא אל הפועל, וזה פרויקט שגם הוביל לכמה שינויים, או בעקיפין, מסיבה שהוביל לכמה שינויים מאוד משמעותיים במשרד. בעקיפין. כן, זה הפרויקט, התוספת לוויטני, למוזיאון וויטני בניו יורק. המוזיאון הוא בניין מדהים שקיים, של ברויר, כאן אתם רואים אותו הכהה. של מרסל ברויר, בניין מודרני מאוד מאוד מעניין ופשוט, שרצו להוסיף לו, ואנחנו הצענו את התוספת הקצת מוזרה הזאת, שהאמת היא נבעה מאוסף של שני דברים. אחד זה חוקי הזונינג והשימור של ניו יורק. אסור לנו היה לגוע בכל הבראונסטונים למטה, וכמובן ככל שעולים חייבים להתכנס, אז היה לנו איזה גזע מאוד קטן שהיינו צריכים לעלות עליו, והאוסף של וויטני שגילינו, שזה דיאגרמה, אני לא חושב שיש לנו אותה פה, שמראה את האומנות שיש להם הישנה, שהיא מאוד מאוד קטנה ולאט לאט גדלה, ואז הסיקוונס הכרונולוגי בעצם מאפשר לנו לעבור בין החללים עד החללים הכי גדולים למעלה. ולמה הפרויקט הזה בעצם לא קרה? 11 בספטמבר המפורסם, באותו יום בבוקר שהיינו צריכים להגיש, המטוסים התנגשו בבניינים, ובעצם הפרויקט נגמר, זה גרם לאיזשהו... זה מלדאון כלכלי, אני לא יודע אם אתם זוכרים את זה, ב-2001-2002, שבעצם עצר את כל הפרויקט, את כל הפרויקטים של המשרד, ואז המשרד הצטמצם מאוד מאוד מאוד, הפכנו להיות משרד, אם אני לא טועה, של איזה 5-7 דיזיינרים, שעשינו, עוד פעם, אני לא זוכר את המספר, אולי 7 או 8 תחרויות, שזכינו בדי הרבה מהם, וחלק מהם אפילו נבנו.
המשבר הזה גם, אתה בן אדם צעיר, שוב, זה משנה גם את הסטטוס שלך במשרד, זה גם, אתה יודע, הטעות הזאת או המקרה הזה גם מקדם אותך באיזושהי רמה. אני לא ממש חושב, כי מה שיפה שם היה ומה שאני מנסה כל הזמן להמשיך משם זה, אם מישהו טוב, הוא מתקדם מהר, ואם מישהו בסיטואציה מסוימת מצליח, אז והאסרטיבי מספיק, אז הוא מצליח, וזה לא כל כך קשור לכמה שנים יש לו. ואני חושב שזה מאוד מתאים גם לעבודה של אדריכל, כי אדריכל לא אמור לדעת הכל, אנחנו לא יכולים לדעת הכל. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לדעת לנהל את התהליך, ולדאוג שהדברים החשובים שבו ימשיכו הלאה ויישארו שם. ובשביל זה אתה לא ממש צריך הרבה שנות ניסיון ברמה מסוימת. שכל ישר. שכל ישר זה הדבר אולי הכי חשוב. שכל ישר ועבודה קשה. ובעצם הפרויקט האחרון שלך באומה, זה אחת האיקונות המפורסמות של המשרד, שאתה היית חבר לדעתי בצוות התכנון. כן, אני הייתי חבר, זו הייתה תחרות, אחת מהתחרויות האלה שדיברתי עליהן בשנת 2003, 2002 סליחה, זו התחרות התחילה. עשינו את התחרות צוות שבאיזשהו שלב הפך להיות מאוד גדול. תחרות, לא הרבה יודעים, אבל זה שני בניינים, הבניין הגדול של הטלוויזיה והבניין מאחוריו של TVCC, הבניין הזה, ואחרי שזכינו בתחרות, אני הייתי אדריכל לפרויקט של הבניין הזה. זה פרויקטים בקנה מידה עצום. זה באמת מחוץ לגבולות גזרה, זאת אומרת, זה באמת מאוד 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 גדול, מלון של 300 חדרים, אולם תיאטרון של 2,000 מושבים, הכל פשוט, סין בתקופה הזאת הייתה, זה לפני האולימפיאדה, זה נבנה לאולימפיאדה ב-2008, התחלנו את הבנייה ב-2004, ובעצם הקונסטרוקציה הסתיימה לפני האולימפיאדה. הם פשוט, שום דבר לא עצר אותם, הם רצו להיות הכי גדולים, הכי טובים, ואתה יודע, הדריכלות לרוב נמשכת למקום הזה. זהו, זה מעניין אם יש שאלות אתיות בעבודה שם עם סין, כי זו תקופת טרום האולימפיאדה, היא תקופה קצת לא ברורה אתית שם. אני יכול להגיד לך, אני, כשעבדנו על זה, זה היה, לא יודע מי מכם זוכר את זה, את תקופת הסארס, הייתה את המגפה הזאת, ואני, לי הייתה בעיה אמיתית עם זה, בגלל זה ב-2004 החלטתי לא לנסוע עם הפרויקט לבייג'ין, אלא לנסוע ולפתוח את המשרד בניו יורק, או את הסניף שלו בניו יורק. כשידעתי שהקליינט, שהוא מנכ"ל הטלוויזיה, או אני לא יודע איך, מה הטייטל שלו בדיוק, הוא זה שהסתיר את הסארס במשך תקופה מאוד ארוכה, הוא אישית זה שנתן את ההוראה, אז קצת קשה לך לעבוד עם בן אדם כזה. מצד שני, אתה יודע, יש תמיד את בסופו של דבר, אדריכלות זה מקצוע במובן הזה בעייתי. אנחנו, אנשים עם כסף בונים את הדברים שלנו, אנחנו תמיד על הגבול של נותני שירות, ואני מקווה שכל אחד עושה לעצמו את ההפרדה, איפה הוא מפסיק לתכנן והופך להיות בן אדם, עם המטרות כמובן לא טובות. הבניין הזה באמת עלה באש, הוא חודש לפני שפתחו אותו, כל המערכות היו שם, כל החומרים היו שם, הבניין היה בנוי לגמרי, אבל המערכות לא היו מחוברות, מערכות כיבוי אש, והוא פשוט בראש השנה הסיני זיקוק פגע בו, והוא פשוט נשרף לגמרי. ועכשיו האמת, בונים אותו מחדש, בדיוק אותו דבר. זה כאילו עזוי לגמרי, אבל רק בסין דברים כאלה יכולים לקרות. אני כמובן קצת מנותק מזה, אבל קשה לפספס. קשה לפספס, כן. לא, שזה עלה באש, כבר באותה שנייה כולם ידעו, אבל זה די עזוי. אבל הקונסטרוקציה לא נפגש, אז זה גם כנראה אומר משהו על הארופ. יש איזה פה קוריוז מעניין על הבניין הזה, דווקא בהקשר של תהליכי עבודה, אני חושב גם מול רם קולס, וגם כי עושים טעויות, קצת בהקשר של טעויות של הרגע האחרון, הפיתוח נוף פה של של הפרויקט. כן, אני חושב שהאמת, כל הבניין הזה הוא, הבניין הזה, בניגוד לבניין השני, הוא הכי לא רציונלי, הוא הכי כמעט מקרי. הדרך שעשינו אותו, יש כמה תמונות מאוד מעניינות. היה לנו את כל המודלים של כל הפרוגרמות, גם שם זה פרוגרמה מאוד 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 מורכבת, והרכבנו את הבניין הגדול, ואז נשארו ערימה של כאלה דברים, ופשוט שמנו אותם בערימה, ואיזה סטודנט שם עליהם את הדבר הזה, וזה הפך להיות הצורה של הבניין. בדיעבד, גם הפיתוח נוף, כמו שאתה אומר, היינו חייבים איזה פיתוח, הם לא אהבו מה שעשינו, היינו חייבים לעשות משהו מהר, הם צלצל, שכחו משהו בפקס, צילמתי מ-small, medium, large את תמונה של פירנזי, חתכנו את זה, ובאופן פלא זה פשוט המשיך עד הסוף. וכמובן היום אנחנו קוראים כל מיני דברים נורא אינטלקטואליים, איך זה צריך להיות שם, ומה זה מסמל, והעיר החדשה לעומת העיר הישנה, וכל מיני כאלה דברים, אבל
אבל אני חושב שגם במידה מסוימת נכון שזה טעות, אבל בסוף אני מניח שרם מסתכל על זה, הוא אמר, אוקיי, יש בזה איזשהו שכל כלשהו, ובנה לזה איזשהו טיעון, וזה כנראה היה יותר מזל משכל, אבל... כשרם שוב הוא מין עורך על כזה? לגמרי, לגמרי, וזה מה שאני חושב ש... זה מה שצריך להיות בכל משרד או בכל סטודיו. עם התעקשות על, על פקסים, אני חושב ש... לא, זה הסיפור של הפקסים שסיפרתי לטל, זה סיפור מעניין, רם כמובן טס בכל העולם, וצריך כל הזמן לתקשר איתו, וכשמתקשרים איתו הוא מתעקש את זה שזה יהיה בפקס. עכשיו, פקס זה כמובן שחור לבן, זה לא אימייל, זה לא PDFים, זה לא קבצים כבדים, והסיבה לזה, זאת אומרת לדעתי, זאת אומרת זה אינטרפטציה שלי, זה שתמיד הטיעון חייב להיות, או ההסבר חייב להיות מאוד פשוט, שחור לבן, ברור, אי אפשר בלבל יותר מדי את השכל, לא צריך לשמוע טענות, צריך להסביר את זה, ובגלל זה גם הדיאגרמות הן תמיד צריכות להיות מאוד חד ערכיות וברורות מה הן מנסות להגיד. ובעצם במקביל, כמו שציינת קודם, במקביל לעבודה על ה-TVCC, אתה עובר לניו יורק, וזה כבר רקס, זה כבר משרד שלך, הוא התחיל כשלוחה של אומה והפך להיות משרד שלך. זה פשוט יותר, זה קשה יותר להיות הבוס, לעומת שיש לך, אני מניח, אישיות סמכותית כמו רם, שתמיד מקבל את ההחלטות הנכונות במרכאות. תראה, כמובן, אני לא מתיימר אפילו, זאת אומרת, ברור שיש פה איזה פער אדיר, אף אחד לא מנסף. כשהתחלתי באומה הייתי בן 30, זאת אומרת, בדיוק, לא, התחלתי הייתי בן, כשהייתי סטודנט, אפילו יותר צעיר, 28, משהו כזה, חזרתי לישראל לעשות את התואר, את הפרויקט גמר, ואז חזרתי שוב, הייתי בן 30 או כמעט 30, ובעצם עברתי ב-2004, שזה אומר שאני הייתי בן 34 לרקס, כן, ופתחנו את רקס. זאת אומרת, משהו כמו 6 שנים אחרי זה. משרד לא קטן, אגב. לא, התחלנו 6-7 אנשים, ולאט לאט גדלנו. כשאני עזבתי היינו, הם היו 60 איש, היינו 60 עובדים. צריך להבין שזה לא בדיוק כמו ישראל, שבישראל, זאת אומרת, היום ב-HQ יש לנו יותר פרויקטים, יותר מטרים מרובעים, אבל הרבה פחות אנשים. אפרופו הדיון על מעמד האדריכל ומה הוא יכול, אז, ומה הכוח ההשפעה שלו, אבל זה כבר עניינים אחרים. אבל לשאלתך, אני חושב שזה מאוד קשה, כמובן, להיכנס פתאום לדבר הזה, שכל לפוזיציה שרם עשה לפני זה, אבל גם צריך לזכור שזה היה איזושהי הדרגתיות. רם באיזשהו שלב כבר היה קצת יותר חיצוני, ואז אתה עושה את העבודה הזאת ביום-יום, בסוף אתה תמיד יכול, כאילו יש איזה מישהו שאומר, אוקיי, זה בסדר, נותן את הבלסינג, וכאילו איזושהי סמכות שגם הקליינטים כמובן מאוד מאוד מעריכים, כאילו שרם נכנס לחדר והוא אומר להם, זה נכון, אף אחד לא אומר, זה לא נכון. כשאתה נכנס לחדר, אתה יודע, קצת חום, קצת זה, זה קצת פחות נכון, במיוחד שאתה עובד עם הקליינטים, אין פה תמונה של הקליינטים, אבל כולם, אתה יודע, בלויביל היו קליינטים, כולם, אתה יודע, מהדרום, סנאטורים מהדרום. הסנאטורים מהדרום, בדיוק. כן, וזה המשרד, עם ג'וש היה השותף שלי כמובן, ואני חושב רוב החברה. זה דורש גם לא מעט, אין לי מילה יפה יותר מביצים, אבל כדי לעשות דבר כזה. כאילו, זאת אופציה אחת מתוך כמה אופציות שהיו לך באותו שלב, אני מניח. כן, אבל אני חושב, עוד פעם, נכון, אבל זה בעיקר גם, אתה יודע, זה קצת יותר מזל משכל, כמו שאני אומר, צריך הרבה מזל, אבל גם צריך, אתה יודע, שהמזל דופק בדלת ב-11 בלילה, כדאי שתהיה במשרד לפתוח לו את הדלת. אז אני חושב שזה היה מין שילוב של השניים. ושם, ברקס בעצם, אתם עושים, אני חושב, את אחד הפרויקטים המרתקים שהיית שותף להם, ששם באמת מאתגר שאלות של פרוגרמה, של טיפולוגיה, גם של טיפול בפנים. אני מדבר על תיאטרון ויילי בדלאס, טקסס. בעצם בניתם תיאטרון שהוא מכונה ענקית. כן. לפני זה אני רוצה להגיד, למען הסדר הטוב, הפרויקט נעשה באומה, ברקס, אבל בעצם זה עדיין היה, נקראנו אומה ניו יורק, ואחרי זה שינינו, אז הקרדיט כמובן הוא רקס סלש אומה, אני חושב, לא יודע מה התורה הרשמית, אבל צריך לזכור שזה לא רק אנחנו
למרות שהוא נעשה אצלנו במשרד. כן, בנינו מכונת תיאטרון. מה שהיה מעניין שם זה שהגיעו אלינו אותה חברת תיאטרון. האמת, הם הגיעו הרבה שנים לפני זה לאומה ברוטרדם, ועשו איתם איזו עבודה, ואז היו צריכים לגייס את הכסף, וגייסו את הכסף, ובסוף, אחרי כל המשברים, הם באו ואמרו, אוקיי, יש לנו תיאטרון, אנחנו צריכים לבנות. יש לנו חברת תיאטרון, חברת תיאטרון זה כמו הקאמרי לצורך העניין, שהיא מאוד מאוד חדשנית, זכתה בהרבה פרסי אמי, הם עשו המון דברים, היה להם איזשהו מחסן, אני לא יודע אם יש לנו איזו תמונה שלו, אבל לא. אז איזשהו מחסן שהם יכלו לעשות כל מיני דברים, להרוס את הבית, להיכנס, לצאת, ובגלל זה הם קיבלו הרבה פרסים, עשו הצגות מאוד מאוד מעניינות, והם ביקשו משהו שיאתגר אותם שם. ומה שאנחנו גילינו זה את הדיאגרמה הראשונה שבאה ואומרת, נכון שיש להם בניין שאפשר לעשות הכל, אבל לאט לאט קשה יותר ויותר לעשות דברים, ובסוף מכל מיני קונפיגורציות הם מתקבעו על קונפיגורציה אחת, בגלל כלכלה בעיקר, שכוח עבודה עלה, זה הדבר הראשון. והדבר השני, או בעצם זה לא הדבר השני, אבל הייתה עוד החלטה אחת שאמרנו, ששליש מהתקציב ילך לתיאטרון או לבניין עצמו, ולא למיכון שלו ולא לאיך שהוא נראה. שבצורה מפתיעה דווקא הקליינטים אמרו, מה, הבניין לא יראה מספיק טוב, ודווקא משם קיבלנו איזשהו ריקושטים. ומה שעשינו זה את הדבר הבא, בצד שמאל אתם רואים טיפולוגיה של תיאטרון רגיל, שיש את התיאטרון, בית הבמה, front of house, שזה בגדול לובי, וback of house, שזה בגדול חדרי חזרות ותפאורות וכן הלאה. ומה שאנחנו הצענו זה לעשות מעל הבית ומתחת לבית, במקום לצדדים. ומה שזה עשה, זה בעצם פתח את התיאטרון וייצר, כמו שאמרת, איזושהי מכונת תיאטרון. והמכונת תיאטרון הזו בעצם אפשר לדמיין אותה כמו איזו מכונה שמרחפת מעל משטח. המשטח הזה יכול לעשות כל דבר שאנחנו יכולים לדמיין, כמו שראיתם בסרטון, ותקף אני יכול להסביר על זה יותר. ומעל זה איזו מכונה שיכולה לייצר את התיאטרון. ויש פה איזה סיקוונס של אימג'ים שמראה בעצם מה היכולות של המכשיר הזה. של בעצם אנחנו מסתכלים על תעביר אחורה שנייה, אנחנו מסתכלים על התיאטרון, למטה אתם יכולים לראות את הלובי, ובעצם התיאטרון יכול להיות תיאטרון רגיל, סגור, שיש שם חושך, אפשר להקרין, שליטה על האור ושליטה על האקוסטיקה, אבל כמובן אפשר פתאום לפתוח את זה בכל מיני מקומות, החזית יכולה להיפתח ולהכניס כל מיני תפאורות מוזרות כמו פילים, אפשר לעשות הצגות כשרואים את דאונטאון דאלאס ליד זה, בהפסקה אנשים יכולים לצאת, להיכנס, זאת אומרת כל הסיקוונס של מה קורה לאנשים שנכנסים להצגה, יוצאים מההצגה, היחס בין מציאות לדמיון, פתאום אפשר לשחק איתו. כל היציעים, כל המושבים יכולים לעלות, להתפנות או להיכנס מתחת לקרקע, וגם הקו שמבדיל בין הבמה למושבים יכול להיעלם, ואז בעצם לייצר הצגות מסוג אחר לגמרי, כמו כל מי שיכול לדמיין, וכמובן זה נותן להם אפשרות להזכיר את זה לחתונות וכאלה דברים, ולעשות גם כסף בסוף בעונת החגים. שיש פה גם הישג קונסטרוקטיבי לא מבוטל בלפתוח את הקומה הזאת. כן, בעצם כל הבניין כולו זה מסבך אחד גדול שנובע מהצורך הפרוגרמטי. הבנו שאנחנו לא יכולים לשים שום עמוד באמצע, ואז הדבר הזה הפך להיות מין מסבך שמחזיק את כל הבניין למעלה. זה מין חיה כזאת שהולכת על ארבע רגליים וקיר אחד. 33 מטר על 32 מטר. אז כמה זה יוצא, אני 900, 1,000 מטר כמעט. החזית למטה זה כמובן זכוכית מאוד מורכבת עם יחסי בידוד מאוד מאוד גבוהים, STC-57 שזה אטום לגמרי בעצם. אפשר לראות את זה כאילו מהכביש הראשי, ממש רואים דרך הבניין עד הצד השני. החזית למעלה זה בעצם צינורות אלומיניום. גם זה בעצם נובע, מה שהיה לנו תקציב זה בעצם לטיח. וכמובן הקליינט אמר, מה, הבניין עם טיח, זה לא מספיק כבוד וכן הלאה. וניסינו להבין עם היועץ חזית מה הדבר הכי זול שאפשר לעשות. והוא בא ואמר, תשמעו, הדבר הכי זול באמריקה זה אלומיניום סיידינג. זה בעצם מין הפסי אלומיניום האלה שרואים בבתים שתמיד נהרסים בהוריקנים, אתם יודעים, כאילו מין פסים כאלה, שבעצם אקסטרוזיה של לא יותר מ-12 אינצ'ים, שזה 36 סנטימטרים או משהו כזה. וזה הכל. ואז בעצם אמרנו, אוקיי, אז נשנה את התבנית. התבנית היא זולה, זה $2,000 לחתיכה. עשינו 6, אם אני לא טועה, או 8 תבניות כאלה. פשוט הדבר היחידי שעשינו זה עשינו כל מיני צורות של עיגולים, והדבר הזה חיברנו אותו ביחד.
זה פשוט אקסטרודיה הכי זולה, ו... שלפעמים היא גם מקבלת איזה שינוי ביחס לפתחים. כן, כשהרעיון היה, עוד פעם, ברמה האורבנית, כשמסתכלים, אני לא יודע אם יש תמונה פה מלמעלה, זה, המקום נמצא באיזה גן חיות של אדריכלות. יש שם את פוסטר, ואת, וגרי היה אמור לבנות שם, וכל מיני אדריכלים מאוד מאוד מפורסמים, וכמובן כל אחד עם הצורה שלו, ואנחנו היינו מין קופסה קטנה מאוד, וניסינו להיות מאוד ייחודיים, וניסינו לקחת את זה לקצה, על ידי זה שהייתי אטומה, בלי סקייל, וגם את החלונות ניסינו בעצם, הסתרנו על ידי הדבר הזה, והפכנו אותו למין סנפירים שגם הצלו, ובדיעבד, אחרי לא מעט בדיקות, יכלנו להוריד את כמות מיזוג האוויר, אז זה גם חסך לנו כסף, בגלל ההצללה החיצונית, וגם את הבניין הוא הפך להיות בעצם חסר קנה מידה, לא רואים קומות, לא רואים שום דבר. אז מה ההצלחה של פרויקט כזה? זה שילוב בין לקוחות טובים ל... מחשבה כלכלית נכונה, לתזמון נכון. כאילו צריך לקוחות טובים בשביל להציע להם קונספט כזה, אני מציע, אני מניח. עוד פעם, חכמים הנה אמרו, בלי קליינט טוב, בניין טוב צריך קודם כל קליינט טוב. זה אני מסכים לגמרי. קליינט שמוכן לפתוח את העיניים, להגיד, אוקיי, זה לא מה שאני מצפה, אבל יש פה, יש בזה היגיון. אני חושב שהאינפוט שלהם היה מאוד מאוד חשוב. זאת אומרת, אם אני מתאר, עכשיו תיארתי את הבניין, איזה חכמים אנחנו. עוד פעם, הדברים שהצענו בהתחלה היו עזועים, ויחד איתם לאט לאט גיבשנו את הפרמטרים, מה הדברים החשובים להם באמת. וכדי שהם יבינו מה הדברים החשובים להם, הם היו צריכים, אתה יודע, להיות עם ראש פתוח. הלקוחות היו ה-theater company, לא ה-creative side, אני מניח. לא, גם וגם. כן? גם החברת תיאטרון הייתה שם, גם הבמאי או המנהל אומנותי, זה המושג, וגם החבר'ה שבנו את זה, בעצם הארגון, העמותה שלהם. אני רוצה לגעת רגע בנקודות בעוד פרויקט אחד של רקס, דווקא בהקשר של, אני מדבר על מטה חברת האופנה ואקו בטורקיה, דווקא בהקשר של החזית, ובהקשר של ייצור מקומי, כי אני חושב שהיה מפתיע כמה קשה לייצר את הזגוגיות האלה. כן, אני חושב, זה באיסטנבול. באיסטנבול. באיסטנבול, כן. בצד האסיאתי, המזרחי, ממש ליד הגשר השני. זה שכונת יוקרה. הסיפור באמת הוא סיפור מאוד מעניין, כי זה בית אופנה שרצה, בית אופנה מאוד מפורסם דרך אגב בטורקיה. הוא מאוד חילוני, הוא ג'יזל חצי ערומה על לוחות המודעות וכן הלאה, אבל... האבא או המייסד, שזה היה לפני, בשנות ה-50, בנה בניין מאוד מאוד יפה בפאתי איסטנבול בזמנו. בניין מודרני, סופר מעניין באמת, והממשלה, כמובן מוסלמית עכשיו, קצת לא אוהבת את המשפחה הזאת, משפחה יהודית דרך אגב, וזה גם בדיעבד לא קשור, זה נשמע רע, אבל זה ממש לא קשור, והם החלטו להוציא אותם, הם היו חייבים לעבור משם תוך שנה. אז הם קנו את השלד של הבניין הזה. והבעל השלט של הבניין הזה, זה אמור להיות בית מלון, מין כזה חט כזאת, והם ביקשו שנעשה משהו מהר, אבל עדיין שהם יעמדו בסטנדרטים בינלאומיים. אתם תמיד הסתכלו על כל מיני חנויות של לואי ויטון וכאלה דברים, ואתם יודעים, הכל כזה נורא פלשי. ומה שאותנו נורא עניין זה לנסות למצוא את הדבר המקומי, לראות את ה... מי יכול לעשות שם משהו, ופשוט הסתובבנו, מצאנו איזה בחור בשם מוסטפה, אני לא יודע אם יש לו תמונה שלו. כן, זה הבחור, ויחד איתו עשינו ניסיונות, אני אסביר את הרעיון של, את הקונספט של של הזכוכית. אנחנו לא רצינו, הבטון כמובן היה, השלד היה מאוד מאוד מכוער במילים אחרות, ולא רצינו, רצינו להגיד, זה בעצם לא שלנו, אנחנו רק עטפנו את זה במינימום זכוכית, וכדי לעשות מינימום זכוכית אפשר לעשות כמה דברים. הדיאגרמה הקודמת, אפשר או לעשות אותה מאוד מאוד עבה, או לעשות אותה עם מסגרת מאוד עבה, או מה שאנחנו מצאנו זה בעצם כמו דף נייר דק, לקפל אותה ולתת לה כוחות קונסטרוקטיביים. עשינו את האנליזה הזאת יחד עם המהנדסי קונסטרוקציה שלנו, גילינו שבאופן לא כל כך מפתיע, X מחזק את זה הכי טוב, ועשינו כל מיני ניסיונות במשרד, ממש חיממנו כל מיני פלקסי, וראינו שאפשר להגיע טכנולוגיה שהיא ידועה, שנקרא סלאמפ גלאס, שזה בעצם לבוא ולהם,
להמיס את הזכוכית, וברגע שהיא מתחממת, להקשות אותה, ואז היא מקבלת את החוזק הקונסטרוקטיבי, יחד עם הבחורים האלה, ממש עשינו ניסיונות עוד ועוד, ולאט לאט זה גדל, לא יודע אם יש פה את הניסיונות הראשונים שהם ממש מכוערים, עד רמה שראינו כבר זכוכית ממש עם X כזה, והצלחנו להגיע לזכוכית שהיא בגובה של 3 מטר, 2 מטר רוחב, בעובי של 8 מילימטר, שמחזיקה את עצמה בארבע נקודות, ואז בעצם השגנו את גם מה שהוא רצה, וגם מה שאנחנו רצינו באותו. שזה היה דגש לעבוד עם מישהו מקומי, או כי הוא מוכן להתנסות כשחברות גדולות... אני לא בטוח שתמיד זה נכון, כי נגיד בדלאס עבדנו עם מישהו ארגנטינאי שהוא לחלוטין לא מקומי. אני חושב שטורקיה במקום, בנקודת זמן הזאת, הייתה בנקודת זמן מאוד מעניינת. גם מצד אחד היה לה טכנולוגיה מאוד... היא הייתה היא עדיין טכנולוגית מאוד. מצד שני, היה כוח עבודה זול ואנשים שמוכנים לנסות ולעשות, מה שנקרא, לעבוד בידיים. כל מקום זה שונה. היום בישראל אנחנו לא יכולים לעשות כזה דבר. גם אם זה מקומי, כי פשוט אולי יכולים, אני לא יודע, אני לא מכיר כל כך את השוק הזה, אבל אין את הכוח עבודה הזול הזה כדי שנעשה יותר זול להביא מסין. אז צריך למצוא את הקונסטלציה שבה התרבות המקומית, היכולת המקומית והכלכלה יכולים לעבוד ביחד להשיג את המטרות שלך. לתת איזשהו added value בעצם. בדיוק. הזכוכית הזאת הייתה יותר זולה מקיר מסך רגיל. כן, הייתה מאוד, כי היא יוצרה במקום, יוצרה מרחק של, לא יודע מה, 15 קילומטר מהאתר, שנשבר משהו, אפשר היה להביא עוד אחד, שזה חלק מהעניין. היצור שלה היא מאוד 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 פשוט, כאילו זה ממש, הניסיונות הראשונים זה היה עם סלילים של תנור חימום, כאילו יותר לואו-טק מזה אי אפשר לדמיין, אבל לאט לאט הבנו יותר ויותר על החומר, בסוף גם שלחנו את זה לבדיקות בגרמניה כדי לראות שזה יעמוד וזה לא ייפול על אף אחד בהפרשי טמפרטורות וכן הלאה. זה גם זכוכית בידודית, אז כבר אפשר להיכנס לכל מיני ניואנסים, מה קורה לטמפרטורה בפנים ואיך החום מתפשט, אבל... זה מעניין בהקשר גם של... אדריכלות והתעסקות מאוד מיידית עם חומר וטכנולוגיה בצורה מאוד ישירה, שלפעמים, אנחנו עוד מעט נגיע לזה גם קצת בפרויקטים בארץ, אבל יש לפעמים תחושה של ניתוק בין השניים. כלומר, זה לא שנסגרים עם התוכניות באיזשהו חדר, אלא נשמע שאתה היית מאוד מעורב בכל שלב של ה... אני חושב שכל מה שקשור לאדריכלות שנבנית, זאת אומרת, יש המון... חלקים לאדריכלות, זאת אומרת, יש אדריכלות תיאורטית ואורבנית, אבל אדריכלות שנבנית, זאת אומרת, קונסטרוקטיבית, חייבים להיות שם. זאת אומרת, זה חייב להיות חלק מהעניין, אתה חייב, כי בסוף מישהו צריך לבוא ולחבר, וזה אפילו ברמה שצריך מקום למברג כדי להיכנס ולסגור את הבורג. אתה חייב לעשות את זה. אבל יש סטנדרטים, יש דברים שתוציא לקבלן, דברים סטנדרטיים, וברור שצריך פיקוח, אבל אני אומר, יש גם... זאת החלטה חריגה להגיד, אנחנו הולכים לעשות דבר כזה, ואז הפרויקט בעצם נוטה להתעסקות מאוד חומרית בניסיונות חומרים. זה, בתור מעצב מוצר, אני יכול להגיד, זה כמעט עבודה בסקייל של אחד לאחד, לעומת סקיילים של אדריכלות. עוד פעם, זה מאוד תלוי בקליינט, ומה הוא רוצה, ומה יחד איתו אתה מגדיר שחשוב. כי זה לא דוגמה טובה פה, אבל כי רוב הבניין הזה הוא מאוד מיוחד. זה תקציבי, הבניין בגדול הוא לא בניין זול, וזה לא בדיוק הבעיות שבדרך כלל אנחנו מתמודדים איתם. בדלאס למשל, היה החלטה איפה לשים את הכסף. הלובי שם הוא לובי בטון. עדיין אני חושב שהיינו שם מעורבים וכן הלאה, אבל הלובי הוא בטון הכי פשוט שיש, כי לא היה כסף. היה החלטה להכניס למכונות האלה שיוכלו להזיז את הכל בלחיצת כפתור, מה שראיתם בסרט, זה היה הפעם הראשונה, דרך אגב, שכל הקונפיגורציות של התיאטרון השתנו, שזה אולי היה הדבר הכי חשוב בתיאטרון הזה, ושמנו שם את הכסף, ומקום אחר לא, אז זה תמיד נובע יחד בעבודה שלך יחד עם הקליינט. אני חושב שכסף זה מה שאנחנו הולכים לדבר עליו עוד מעט, אבל לפני זה צריך לשאול את השאלה, אתה מחליט, באיזשהו שלב אתה מחליט לחזור לארץ? אני לא יודע אם צריך לנסח את השאלה במילים, אבל אתה עובד על פרויקטים בסקייל כזה. השאלה היא למה? שואלים פה מהקהל למה. כן, זו שאלה שאני שואל את עצמי כל יום, אני חייב להגיד. אני באמת, אני חושב שזה מאוד אישי, זאת אומרת, לי אישית היה, זה גם קצת נאיבי האמת. אני חושב שעוד 5 שנים לא הייתי עושה את זה. מצד אחד החיים הם יותר מהעבודה, אז... רציתי, היה חסר לי המון דברים שיש פה.
מצד שני, כמובן, העבודה פה, המקצוע פה, זה מקום אחר לגמרי. ובאותה נקודה נאיבית, חשבתי שאני אוכל, זאת אומרת, אני עדיין מנסה להגיע לאותם מקומות. אז ברור שברקס היה לנו התחלה מדהימה. היה לנו פרויקטים מדהימים, ויכלנו לעשות אותם, והוצאנו אותם לפועל הזה. היה איזושהי, היה איזו קרדביליות שיכלנו למנף אותה. ופה בארץ אנחנו באים, ומה ששואלים אותנו זה כמה היתרים הוצאת, ואתה יכול להוציא לי עוד 20 מטר מרובע פה מתחת למדרגות בשטח שירות. אבל היום אני חושב, אחרי 5 שנים אני טיפה יותר אופטימי. זאת אומרת, אני חושב שאנחנו יכולים, קודם כל מכאן לעבוד לחול, שזה מה שאנחנו עושים הרבה, ואז כן להגיע לאותם מקומות, ושתיים, עדיין לשמור על הדברים שחשובים במשפחה, ולנסוע לים לפעמים וכאלה. יש פה גם אבל איזה משהו, אני מרגיש שאם דיברת על מזל, יש כאילו איזה, יש לך טיימינג טוב, כי גם אתה עוזב את ארצות הברית ב-2008, שזה... חצי שנה לפני המשבר. חצי שנה לפני המשבר, שאני בטוח שאתה השפיע קשות גם על האדריכלות שם. לא, ברור. קודם כל הוא השפיע גם פה, שבאנו בעצם, אפשר להגיד שהחברה הייתה בנויה, שקיימת 4.5 שנים, אבל שנה וחצי הראשונות זה היה כלום. זה לא היה... לא, זה לא היה זה, וזה... זה היה הרבה פחות, זה היה אני ועוד 2 בחדר. אתה יודע, אז המשבר היכה בכל העולם, במקרה הספציפי הזה. אני לא יודע אם זה מזל, אני חושב שאם הייתי שם, הייתי מקום אחר, אני מניח, אני אפשר לדעת מה אם, אבל כמו שאמרתי, מזל יותר טוב מסך. תמיד. ואני חושב שהפרויקט הראשון שלך בארץ היה בעצם, שקיבלת בארץ, זה מנשר, זה בית הספר לאמנות מנשר, או אחד הראשונים? כן, אחד הראשונים, לא יודע אם זה היה הראשון, אבל... שעכשיו הוא מתחיל קצת סוף סוף לקרום אור וגידים. כן, אחרי 4 שנים בעירייה. זהו, אחרי 4 שנים בעירייה. וזה פרויקט עם תקציב, אני מניח, דרמטית יותר נמוך ממה שהכרת, וזה הבדל משמעותי בארץ. אני בטוח שתקציבים זה משהו שמשמעותית שונה. אבל איך בכל זאת אתה מצליח להשפיע פרוגרמטית, אם פרוגרמה זה משהו שמוביל אותך, איך אתה מצליח להשפיע בסיטואציות כאלה? אני אגיד שני דברים. אחד, התקציב בנייה הוא נמוך מאוד מאוד, אבל בעיה שהוא נמוך מאוד מאוד, זה אחד השאלות שאתה שואל. זאת אומרת, כשאנחנו שאלנו את עצמנו בתחילת הפרויקט מה אנחנו רוצים, אמרנו אחד, זה איך לגרום לבית ספר לשמור על האופי שלו, שבית ספר, אני לא יודע אם אתם מכירים אותו, מאוד מיוחד בכמה אספקטים. שתיים, הוא בסביבה מאוד מאוד עוינת, בתחנה המרכזית הישנה של תל אביב, זה איפה שהיום אנשים מזריקים ממש ברחוב, והשאלה השלישית הייתה, ואיך אנחנו בונים את זה ב-4,500 שקל למטר, זאת אומרת, זו שאלה אמיתית. אז השינוי הוא פרוגרמטי בעיקר, הוא כמעט לא אסתטי, ושינוי פרוגרמטי לא באמת עולה כסף אם עושים אותו נכון, זה לא צריך לעלות יותר, את הפרוגרמות בעצם הצלחנו לעשות אותם דברים. מה שעשינו זה מה שאתם רואים בצד שמאל את קומת הקרקע, רכזנו את כל הפונקציות הציבוריות לקומת הקרקע, גלריה, תיאטרון, שתי הקוביות השחורות, ופתחנו את כל שאר הפונקציות הציבוריות לרחוב, שזה גם צעד שהבית ספר, כמו שאתם יודעים מכאן, מוקף בגדר עם כניסה אחת לבניין, שמה זה בעצם חזית זכוכית שכל אחד יכול להיכנס לספרייה, לבית קפה ולפונקציות האחרות שקיימות בקומת הקרקע, ומעל זה פשוט קומה טיפוסית הכי פשוטה שיש, כיתות, אבל מסביב לחלל קצת יותר גדול שיכול להוות איזשהו חלל תצוגה או מפגשים או כל דבר אחר. וכאן גם אתגרים תקציביים בעצם מובילים גם את החשיבה על חזית, בעצם כמו בוויילי, כמו בוואקו. כן, למעשה מה שאתם, החזית פה היא, עוד פעם, היא הכי פשוטה שיש, זה הפיגומים שאנחנו בונים איתם, אנחנו משאירים אותם על הבניין, ועשינו איזושהי אנליזה לגבי הפרוגרמה בפנים, יש חדרי צילום, כל מיני דברים כאלה, ואז חלק מהם צריכים יותר שמש, פחות שמש, ואז את בעצם לוחות עץ אופקיות על הפיגומים אנחנו שמים בהובעים שונים שמייצרים את הכתמי צלע האלה שאתם רואים, שנותן איזושהי הבנה שאחד, שהבניין הוא עדיין בבניין שהוא מאוד רף, לא, עדיין בתהליך של בנייה, ומצד שני מראה את הפרוגרמה שבפנים, או נותן איזשהו רמז על הפרוגרמה שבפנים. ובפרויקט כמו הנגר 3, מותר, אני לא יודע, מותר להגיד? כן, כן, כן.
המבנה של להקת בת שבע בנמל יפו. יש, זה עוד פעם תיאטרון, זה משהו שאתה אפשר להגיד כבר בא מנוסה. הניסיון שלך בוויילי השפיע על הלקוחות או על איך שקוראים אותך? אני באמת לא חושב ככה, כי הם די, הם באו מאוד מאוד חשדניים. אני הייתי האנדרדוג שם מול רוב אנשים שמתכננים תיאטרות בארץ, אבל אני חושב שעברנו איתם תהליך מאוד מעניין, והם היו כן פתוחים לשמוע אותנו. זה הייתה תחרות. זו הייתה תחרות סגורה. אני לא יודע... אני לא יודע אם רוצים שאני אגיד, אז אני... אני לא יודע, אז אני אשאיר את זה על שמות של כמה וכמה אדריכלים. כשהרעיון היה, מה שמעניין שם היה שהם לא, הם לא אמרו זו תחרות, תבואו תגישו לנו, אלא הם עשו שיחות, כמה וכמה שיחות עם, עם האדריכלים במהלך הדרך. ו... או לפחות חלק מה, החלק המקצועי של ה, של הקבוצה. ואז בעצם, זה, זה יצר איזשהו תהליך מאוד מאוד מעניין. אני לא יודע אם אתה יכול לחזור חזרה לפרוגרמה, לא כל כך רואים את זה כאן, אבל יש בעצם, כשהם באו אלינו, לא, עוד אחד אחורה אולי? יש לא, משהו? זה מה שיש. לא, אוקיי. אז הם באו אלינו ואמרו, תשמעו, יש לנו את ההנגר הזה, אסור לפגוע בו, זה איזשהו מעטפת שחייבים לשמור אותה, זה בניין לשימור, אז אנחנו חייבים לשמור אותה, אבל צריך להיכנס בפנים, ואנחנו רוצים תיאטרון, נתנו לנו פרוגרמה, תיאטרון של כך וכך מושבים, אולם רב תכליתי, עוד אולם קטן, חדרי חזרות וזהו. ובשיחות איתם הבנו, ככל שהשיחות התקדמו, שזה בעצם לא מה שהם רוצים. זה מה שכבר מישהו שכנע אותם שזה מה שהם יכולים. ואת האולם הרב תכליתי זה בעצם לא מה שהם רוצים. הם רוצים גם אולם גלות שאפשר לעשות שם כל מיני דברים, וגם אולם חזרות וגם סטודיואים וכן הלאה וכן הלאה. ואז בעצם עשינו בדיקה מאוד מאוד פשוטה, אמרנו, לקחנו את הפרוגרמה שהם היו רוצים, והראינו להם שסך הכל הנפח שלה זה 20,000 מטר מעוקב, אם אני זוכר נכון את המספר, אבל הבניין עצמו הוא 23,000 מטר מעוקב. זאת אומרת, אפשר להכניס את זה, רק צריך לראות איך. ואז פשוט בצורה קצת יותר מתוחכמת, הכנסנו את זה לתוך הבניין, שחילקנו את זה לשתי קומות, קומה אחת של בעצם מופע, הקומת קרקע, ואז עשינו שם את ה... תיאטרון, עשינו את התיאטרון הכי טוב למחול, מאוד מאוד רחב, 25 מטר במה, זה משהו כמעט שלא קיים בשום מקום בעולם. במה מאוד גדולה, חדרי חזרות וכן הלאה, ולמעלה מעל זה, בתוך הגג, מקומות שיכולים לאפשר לדבר הזה לקרות, כל מיני חללים, מה שקראנו האירועים, ושם היה את החדר גלות ואת הבר ואת החדר חינוך וכן הלאה, עם עלייה לגג שאתם רואים פה. ובעצם מה שזה יצר להם, זה יצר להם לא רק שינוי ב... באדריכלות, אלא מיד הלכו עם זה לתוכנית העסקית שלהם וראו שאם זה אפשרי, אז בנה להם מחדש את התוכנית העסקית של הארגון. לצערי זה לא ייבנה כנראה, אבל זה כבר סיפורים אחרים. זה, אני חושב שהם פשוט התורם באיזשהו שלב, לא, זה היה איזה משהו עם העירייה, הם לא הצליחו להגיע להסכמות כלשהן, אני לא יודע אפילו מה. מה שנקרא מוקפא. מוקפא. מוקפא זה... החזית זה דווקא סיפור מצחיק, כי אנחנו היינו... החזית הבניין קיים, וקיים כל מיני פחונים וזה, ואנחנו הצענו איזושהי חזית מאוד מאוד זולה, שבעצם לקחת... זה גם בניין לשימור, אז צריך לשמור על האופי שזה פחות או יותר, ולקחת... להטביע בעצם את החזית הקיימת בבטון, ולהשאיר אותה. אתם לא רואים פה את הדבר הזה. ואז אחד, בתחרות, אחד החבר'ה בוועד המנהל אמר, זה לא אדריכלות, אנחנו צריכים משהו יפה, תעשה משהו יפה. אז עשינו חזית של לבני סיליקט שקצת בולט, קצת פנים, אז זה לחלוטין פרוזאי, אפשר להגיד אולי מעניין, אולי לא, אבל זה היה אדריכלות. אז לפעמים צריך את הדבר הזה, צריך לבלוע גם. אתם עובדים גם אבל בסקיילים אחרים במשרד, ועכשיו אני חושב אחד הפרויקטים המעניינים שאתם מתעסקים, או אתגרים גדולים, ואני חושב עם פוטנציאל גדול, זה בעצם תכנון של 40, זה נכון המספר, כן. של גני ילדים כן. בבת ים, עכשיו עם חוק חינוך חינם, כן, צריך של... לעשות את זה ב-10 דקות ולאתמול. בדיוק. קודם כל אנחנו עושים הרבה דברים, אנחנו גם עושים תכנון אורבני, וחלק מהעבודה פה התחילה באיזשהו ניתוח אורבני של עיריית בת ים. עוד פעם, אני לא יודע כמה אתם מכירים את עיריית בת ים, היא היום עושה באמת דברים מאוד מעניינים, יש שם חבר'ה מאוד רציניים וטובים, וכשהם באו וקיבלו את התקציב הזה לגני הילדים, הם אמרו שבעצם
אנחנו רוצים משהו נוסף, לא רק את הגני ילדים. עכשיו, גני ילדים בישראל, לא יודע מי אתם עוד, כולכם צעירים, אין לכם ילדים, אבל זה נראים אותו דבר. יש פרוגרמה של משרד החינוך, כמובן הממד תופס שם את מרב העניין, ואיפה זה צריך להיות, ואת היחסים בין הפרוגרמות מאוד מאוד מדויק. אבל בכל זאת העירייה באה ואמרה, חבר'ה, אנחנו רוצים משהו, בואו תחשבו איך אפשר לעשות איזשהו ערך מוסף בלי תקציב. כשאנחנו ראינו את זה, אמרנו, יש בעצם 40 גני ילדים, זה יכול להיות שינוי מהותי במרחב הציבורי של העיר, ואחד הדברים ששמנו לב, שהמשרד החינוך דורש שהגג יהיה גג קונסטרוקטיבי שאפשר להוסיף עליו עוד קומה בעתיד. ואז בעצם מה שהצענו זה להשתמש בגג הזה. שתי מדרגות שצריך לעלות לגג במילה, כי בעתיד יהיה שם פרוגרמה, אנחנו במילה משלמים על זה, אז בואו נשים פרוגרמות, עשינו ניתוח עירוני איזה פרוגרמות חסרות בכל הגנים, הבאנו את הגנים לקו בניין אפס, כלומר לרחוב עצמו, הפכנו את המקום בעיקרון ליותר אורבני מבחינתנו, זאת אומרת אין גדר, אלא עוד פעם הגן הוא על הרחוב, ואז אפשר לעלות, ומגרשי פינג פונג עד מגרשי סקטבורד וגינות על הגגות של הגנים, וכל זה בתוסף, כמובן שזה עולה יותר כסף, אבל באמת מעט מאוד באופן יחסי. וכך זה נראה, אם עושים איזושהי חיתוך אנכי של הדבר, זה כמובן תקציבים מאוד נמוכים, מאוד מהר, אנחנו, אתה יודע, כולם כל הזמן מוצאים היתרים כל הזמן. מצליחים לסובב את זה כאיזשהו אתגר חיובי, התקציב הנמוך, כאילו? לפעמים, אבל אני חושב שמה שמעניין בדבר הזה, וזה איך שאתה בונה את הארגון אצלנו, זה שאתה מנסה, אם בדלס היה לנו זמן שלושה חודשים לפתח את הקונספט, ומישהו שילם לנו על השלושה חודשים האלה, פה אין את זה. אז אתה מפתח, רעיונות אקס פרויקטליים שרצים, ואז אתה יכול כאילו לגבש אותם לכל פרויקט כשזה מתאים. זאת אומרת, הרעיונות, הדברים שאתה מנסה לקדם באופן כללי, הם מחוץ לפרויקט, הם לא ספציפיים לפרויקט, מה שלפני זה היה בבניינים הקודמים. שזה שאלה של, זאת שאלה קשה, אבל אתה בוחר פרויקטים, או הם בוחרים אותך, או שאתה רודף אחרי פרויקטים מסוימים ואחרים אתה לוקח מה שבא? אני חושב, עכשיו אני עדיין רודף, אבל אני לא לוקח, קצת מתמזל מזלי ואני יכול לבחור, זאת אומרת, אני רודף, אבל אם בא משהו, אני יכול להגיד לו לא היום. אם זה לא, אם אני מרגיש שאנחנו לא יכולים לעשות את הדבר הנכון. הספקטרום של העשייה שלכם הוא רחב ומעניין, מגני ילדים בבת ים לתיאטראות, וגם לפרויקטים מאוד קטנים יחסית. אתם עובדים עכשיו עם עמותת כנפיים, נכון, ובית העם בעשרת, ופרויקטים קטנים, אבל שמה, שנותנים לך איזשהו... שאתה יכול לקדם, אני חושב את האג'נדה שלך כמישהו שפועל בחברה ובמרחב, אתה, אז לפעמים דבר כמו תיאטרון בית עם בעשרת, זה הרבה יותר, זה חשוב, אתה מרגיש שאתה יכול לתרום שם, יותר מאשר זה בניין מגורים של 32 קומות בבת ים, אז תלוי מאוד מה אתה עושה ואיפה אתה עושה ואיפה אתה יכול להשפיע, כל אחד עם ההחלטות שלו. והאג'נדה, אני חושב, זה נקודה חשובה, אג'נדה ומחקר. זה משהו שיש, או שזה משהו שמוביל אותך בכל שלב? דיברת קודם קצת על סין, על איפה אתה מוציב את הגבול שלך, אבל... לחלוטין כן. זאת אומרת, אני... זה לא רק אני צריך להגיד כל המשרד. אנחנו כל הזמן מתעסקים בשאלה הזאת. האם זה משיג את מה שאנחנו רוצים? כמובן, כל פרויקט זה משהו קצת שונה. זה לא שיש לי איזה אג'נדה אחת שהייתה יותר אולי בזמן המודרניזם, אנחנו יודעים מה לעשות ואת זה נדחוף קדימה. אנחנו כל הזמן שואלים את השאלות האלה, אבל זה גם מתקשר לביאנלה, אנחנו מרגישים שהיום אנחנו במהפכה, זאת אומרת, התקופה מאוד מאוד מהותית נגמרה, אנחנו רואים את זה מההפגנות והמחאה החברתית, דרך מה שקורה בעולם הערבי, דרך המשבר הכלכלי, ועוד מעבר מזרחה ועוד כל מיני דברים אחרים, כמובן טכנולוגיה, כל אחד מאיתנו עם האייפון עושה דברים ש... לפני זה רק חלליות יכלו לעשות. והתהליך הזה הוא מאוד מאוד משמעותי בהשלכות שלו על המרחב. האמת, אף אחד מאיתנו עדיין לא יודע מה הם, אבל אנחנו כל הזמן מנסים לראות איפה אנחנו כדיסציפלינה צריכים להיות ומה אנחנו צריכים לעשות כדי לקדם את זה. זאת אומרת שמחקר זה חלק מרכזי בתהליך, בסופו של דבר. גם ספציפית לבניין, אבל גם באופן רחב יותר כמשרד? חד משמעית. ובגלל זה אנחנו... כמו שאתה יודע, מחזיקים אנשים שהם לא אדריכלים במשרד ועושים
מחקר, גם בגלל שאנחנו, גם בגלל זה אנחנו מחזיקים את היחידה בבצלאל ומשקיעים בזה המון אנרגיה, וגם דברים כמו הביאנל מאפשרים לנו לעשות את הדבר הזה. לפני שנגיע לביאנל, אולי תוכל להגיד לנו איזה משפט על היחידה בבצלאל, כי זה לוקח אג'נדה שהיא יחסית נשמעת מוכרת, האג'נדה הסביבתית, אבל מנסה להסתכל עליה באיזושהי פרספקטיבה קצת שונה ומחקרית. כן, היחידה רק במילה, היא בעצם באה ו... זאת אומרת, בהתחלה זה התחיל כבנייה ירוקה. ואני כל הזמן אמרתי, ככל שאמרתי, אני לא מאמין שיש כזה דבר בנייה ירוקה, יותר התעקשו שזה ככה, שאנחנו נריץ את זה. והרעיון הוא בעצם לבנות יחידת מחקר שמסתכלת על הבניינים בקונטקסט שלהם. אני בא מהאסכולה ההולנדית, והאסכולה ההולנדית טוענת שאין כזה דבר בניין ירוק, שבניין שהוא בניין טוב. ובניין טוב הוא כמו שהוא מתייחס לרחוב ולפרוגרמה, הוא גם צריך להתייחס לסביבה שלו ברמה האקולוגית או התביעת רגל של הבניין, ומשם אנחנו באים. אז כמובן אנחנו מתעסקים באנרגיה ירוקה ובכמה שמש נכנס ובתנאי אור וזכויות שמש והמושגים היותר נקרא להם טכניים, אבל גם בהשלכות החברתיות של הדבר הזה, בהשלכות הפוליטיות, הכלכליות של המצב הזה, מתוך נקודת מוצא שהאג'נדה הזאת יכולה לקדם את ליצוק ערך לתוך התקופה שאנחנו נכנסים אליה. שזה אני חושב מוביל אותנו כמעט באופן רציף לביאנלה, שפה יש לי שלוש שאלות עוקבות אליך, שזה אחד, מה התהליך שהדבר הזה עבר, מה ניסיתם להגיד, להשיג, וכבר ציינת בערך למה דווקא עכשיו, אבל אולי מה ניסיתם להשליך קדימה עם הדבר? אני חושב שכשהתחלנו את השיחה... אני מבקש רק קצת שקט. כשהתחלנו את השיחה, בעצם היו לנו שתי הבחנות. ההבחנה הראשונה הייתה שאנחנו בסוף תקופה, כמו שאמרתי קודם. והשנייה זה שיש פה איזו תקופה גם שאף אחד לא חקר אותה אדריכלית, ובטח יש פה המון המון דברים מאוד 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 טובים. אז ההנחה הראשונה, אני חושב עדיין שהיא טובה. ההנחה השנייה התבררה לנו מהר מאוד שהיא לא נכונה. לא מצאנו את אותם דברים. הסתכלנו, חשבנו שנמצא יצירות מופת. אתה מדבר על שנות ה-70 וה-80, אדריכלות ישראלית בשנות ה-70 כן, וה-80. בעצם, אם מישהו מכיר, עד שנת 73 זה נקרא הפרויקט הישראלי, המודרניזם, בניית הבטון והאתוס הישראלי, ובאיזשהו שלב מלחמת יום כיפור, המהפך פה בארץ מחברה סוציאליסטית לחברה קפיטליסטית, מה שקרה בעולם, משבר הטילים וההבנה שאמריקה רוצה להתחיל להשקיע פה באזור דרכנו. זה היה הרקע לתחילת התקופה, עד היום, בערך 2008, אתה יכול לבחור איפה אתה עוצר את זה. אז מצאתם פחות פנינות אדריכלות בתקופה הזאת, ויותר דברים... כאלה, כן. זה בעצם... זה תפן, חושב... פארק התעשייה בתפן. כן. שהאמת זה פרויקט לא רע בכלל, אבל הנקודה היא שברמה הטקטונית שלו, יש לו... הוא מייצג דברים הרבה יותר משמעותיים, ברמה כלכלית, פוליטית, חברתית, מאשר ברמה הטקטונית. כי הוא יחסית פשוט לבנייה, זאת אומרת, כולם יודעים איך לבנות כזה דבר, גם אני מניח שנבנו כאלה דברים לפני זה, אבל הם לא נבנו במקום הזה, לא נבנו על ידי האנשים האלה. ואז בעצם הביאנלה בא, ושהתחלנו, אחרי ששמנו את שתי הדברים האלה והתחלנו באמת לחקור, הבנו שיש במקום בניינים מאוד מאוד טובים, יש תופעות מאוד מעניינות. והתופעות האלה בעצם, עליהם דיברנו בתערוך. תופעות שמאוד קשורות, בעיניכם להתקרבות של ארצות הברית לישראל אחרי מלחמת יום כיפור. כן, כמובן, ההשפעות האמריקאיות... זה לא, הטייטל לא נאמר פה, אז אני... כן, סליחה. אז כן, התערוכה התעסקה בעצם בהשפעות האמריקאיות על הסביבה הישראלית, ומה שבעצם עשינו אחרי שאספנו את כל החומרים, מצאנו שיש איזשהו רקע מאוד מאוד מאוד... רחב, רקע כלכלי, פוליטי, חברתי, רקע כמעט שהוא לא אדריכלי, שמתוכו צמחו ארבע תופעות אדריכליות. את ה... אני לא יודע אם אתה רוצה שאני אדבר שנייה על איך נראית התערוכה. אתה יכול לספר על ה... יש איך נראית התערוכה עוד רגע נגיע, אבל אם תוכל לספר רק בגדול על הקטגוריות... כן, הקטגוריות שתמיד אני שוכח אותן. הראשונה הייתה... כן, כן. אמפוריום? כן, לא, לא. הראשונה זה כמובן צריכה, אמפוריום, שבעצם בתקופה הזאת הפכנו להיות באמת מעצמת צריכה, רק שניים לארצות הברית מבחינת מטר מרובע לנפש.
תוך מעט מאוד שנים, כל הקניונים, התופעה הזאת היא גם ייחודית לישראל, כי הקניונים הרבה פעמים מתפתחים בתוך הערים, בניגוד לארצות הברית שהם הרבה פעמים מחוץ לערים. התופעה השנייה זה מה שאנחנו קוראים סיגנלס, או איך כמו התרגום העברי של זה היה? לא זוכר. סימנים, ובעצם איך האנשים פרטיים או חברות פרטיות מתחילים להנכיח את עצמם בחברה, במרחב, סליחה, כמו עזריאלי. אם לפני זה היה את בית ההסתדרות, שזה היה ארגון, פתאום עכשיו רואים את עזריאלי ולוינשטיין ורובינשטיין ובטח עוד כמה שטיינים. והדבר השלישי זה פלוטילס או איים, שקבוצות מסוימות נכנסות למרחב שמבחינתם הוא עוין. זה לאו דווקא עוין ערבי עם יהודים, יכול להיות עוין כלכלית או כמו התחנה המרכזית החדשה, אבל לא כל כך חדשה, בתוך הסביבה שלה, ובעצם מייצרים סביבה שהיא אוטונומית לגמרי, יכולה לתפקד לבד. ואחרון זה מה שנקרא שיתופי פעולה בין המדינה לגופים פרטיים. המדינה הפסיקה להשקיע בתשתיות, בכל דבר אחר, משכה את ידיה ונתנה לגופים הפרטיים לעשות את זה. כביש 6 זה דוגמה נפלאה לזה, איך בעצם אנחנו נותנים ליזם פרטי חצי משטח תל אביב, תוך הבטחה שהוא יקבל כסף והוא ירוויח מזה, ונותנים לו גם גישה לכל המאגרי מידע, כי במקרה שאם מישהו מפספס 12 שקל בתשלום, הוא יכול להיכנס להקל אותה בית. ובביאנלה הייתה עבודת, אולי שווה לציין שאת הקטגוריות האלה בעצם נתתם לארבעה אומנים. כן, ארבעה צלמים, שכל אחד מהם עשה עבודה ספציפית על הדבר הזה. אמנים מחול, לאו דווקא חלק מהם מהארץ, אבל הם עובדים גם הרבה בחול, כדי לתת פרספקטיבה חיצונית לנושא. וכל הארבעה התופעות האלה היו גם חומרים ארכיונים שעכשיו שאספנו, וגם את עבודת אומנות. כל זה על רקע של אירועים שמבחינתם היו חשובים. את השדה של האירועים האלה, זה טיימליין בעצם שבניתם סביב האירועים. בעצם כתב, כל המחקר הזה בא בסוף לידי ביטוי בספר שכתבנו או ערכנו, חלק כתבנו, חלק ערכנו, שההתחלה שלו זה בטיימליין של אירועים שמסבירים את הרקע מ-73 עד היום. שכדי לתרגם אותם לפורמט שהוא יותר נגיש תערוכה, וגם כדי לגזור את האמריקאיות הזאת, החלטתם להפוך למין גיפט שופ. שאתה הצבת את רוב הדברים. במקרה מכיר. אבל זה חשוב, כן, אבל בעצם כל האירועים האלה, כל הדבר הזה, כדי לאפשר לאנשים להבין את זה, זה כבר עניין שקונספט אוצרותי של התערוכה, אולי אני אגיד את זה במילה, כדי לקבל את ההבנה שיש את כל הדברים האלה, אנשים נכנסים לביטן בקומה הראשונה, אני לא יודע אם אתם מכירים את הביטן. אנחנו נגיע לתמונות האלה רגע. אבל הביטן הוא מאוד... זאת הקומה הראשונה. זאת הקומה הראשונה, נכנסים לחנות, יכולים לקנות את כל הדברים האלה, הם לא מבינים מה זה. זה ממש כמו כל חנות מוזיאון, וקונים, באופן מפתיע, כאילו באמת הזוי, קונים, וקונים הרבה, ואז הם עולים לקומה השנייה, שהם רואים את השדה, שאתם רואים על פדסטלים שחורים, את השדה של האירועים האלה, על כל פדסטל כזה יש מוצר, שהוא מוצג כבר עם האירוע שהוא מסמל, אז אם זה חוויות נפט, אז משבר הנפט, אם זה שוקולדים בצורת M16, עם הדפסה של M16, זה סיוע הנשק האמריקאי. ואז הם פתאום מבינים שיש איזה אוסף של דברים, באמת עם השפעה אמריקאית, ומתוכם יש את הארבעה רעיתים האלה, שכל אחד מהם עליו מופיעה או מוצג את היצירת אומנות, והארכיון שמייצג את התופעה. והדבר המצחיק שבסוף שיורדים למטה, עוברים עוד פעם דרך החנות. מה שחשבנו שאנשים יבינו ש... אנחנו בעצם נותנים איזה ביקורת על הצריכה הזאת, ולא יקנו, אבל באופן עוד יותר, קנו עוד יותר, זה מגניב, עכשיו אנחנו מבינים מה זה, אז אנחנו גם קונים. אז לא עשינו שם ביזנס, אבל קונים. אולי לא טובה, תערוכה. אז אני רק רוצה לסיים לפני שנעביר לשאלות, ואני חושב שקצת למדנו, אנחנו בסוף, שקצת למדנו בעצם... איך אתה רואה את הדברים? אני חושב שיש לך משרד שהולך וצומח בקצב C, אני חושב שאולי לקהל של סטודנטים גם קצת מעניין לשמוע מה חשוב לך, עכשיו שאתה כבר בתפקיד העורך, מה חשוב לך באדריכל צעיר או במעצב צעיר? אני חושב שהדבר הכי חשוב, ואני בטוח שבעיצוב וזה אותו דבר, מבחינתי לפחות, זה ביקורת עצמית.
לנו יש נטייה לכולם להתאהב במה שאנחנו עושים. אנחנו עושים איזה משהו קטן, אז אנחנו מתחילים לשכנע את עצמנו כמה זה נפלא וכמה אנחנו חכמים, וזה באמת הכי טוב. ואחד הדברים שאולי הם הכי הכי חשובים, זה פשוט שנייה רגע לצאת החוצה ולהגיד, משהו פה לא בסדר, בוא נבין מה לא, נבין גם מה כן, אבל נהיה מספיק כנים עם עצמנו להבין שלפעמים זה total shit, ולזרוק את זה. זה הדבר הראשון. הדבר השני זה באמת עבודה קשה וסקילס, יכולות, הרבה דברים, לדעת לעשות דברים. לא משנה במה, זה תוכנות מחשב, בידיים, לצייר, לא משנה מה, אבל אפשרות להביע את הרעיונות שלך. אני רוצה להודות לך מאוד שהצטרפת אלינו היום. כיף, תודה. ואני רוצה לנצל את הכמה דקות שנשארו לנו כדי... עוד לא לקום. את הכמה דקות שנשארו לנו כדי לתת לקהל צ'אנס לשאול שאלות. יש מיקרופון שמסתובב ואני אשמח אם תדברו אליו ישירות. בעיקרון רציתי לשאול, אני מניחה שאת הביטן בביאנלה, היה לך הרבה מקום לקונספט, ומעבר, בלי להתייחס למגבלות כמו בדרך כלל שעושים לבניין ציבורי או לתיאטרון או כל דבר אחר שעשית, אז מה הביא לך יותר סיפוק? בניין שעם כל המגבלות, הקונספט המניחה טיפה הצטמצם, אבל בסופו של דבר זה מקום שימושי ושנשאר טווח ארוך, או דווקא המקום שהוא הביאנלה, שהם לא, אולי לא משתמשים בו אחר כך, ואחר כך הוא מתפרק בסופו של דבר, אבל אתה יכולת ממש לממש בו את כל הרעיונות שלך, את כל הקונספט. אני קודם כל אגיד שבביאנלה היו המון מגבלות, כאילו... פשוט המון, מרמה של כסף שצריך לגייס בשביל הדבר הזה, וכל מוצר עולה כך וכך שקלים לייצר, ואי אפשר בפחות. עד רמה של מה אפשר לעשות בחלל מבחינת המדינה שלא מאפשרת לעשות שום שינוי, והתאורה שיכולה להעיר בצורה מסוימת וכן הלאה. זאת אומרת, יש המון המון מגבלות, אבל אני גם אגיד שהמגבלות זה הדבר הכי חשוב. אני אישית חושב שמגבלות זה הזדמנות, זה לא... זה לא דבר שעוצר את היצירתיות, אלא להפך. זאת אומרת, אם אנחנו מבינים מה המגבלות האמיתיות, לא ברמה שמדברים עם קליינט או עם שותף לעבודה ואומר, אפשר לעשות רק כוס מפלסטיק, אלא צריך להבין למה זה רק כוס מפלסטיק, ובאמת אותו שותף לדרך בא ומסביר למה זה רק כוס, למה זה חייב להיות לפי דעתו מפלסטיק, יכול להיות שבסוף זה ייגמר ככוס זכוכית. אבל נבין למה, ואני מניח שנוכל לייצר משהו מהם. אתה יודע, המגבלות הן כאלה שמאפשרות יצירתיות, לא להפך, בעיניי. אני רוצה להגיד לך תודה רבה. היה מאוד מאוד מעניין. הדינמיקה ביניכם זה פנטסטי, באמת. אני יודעת שזה קשה לעשות את הדבר הזה, נראה on the fly, אבל אני יודעת שזה עם הרבה הרבה תכנון, והיה מאוד מעניין, באמת. רציתי לשאול אותך שאלה שקצת רלוונטית אלינו. הבניין בסיאטל, בעצם הבניין החשוב ביותר של המאה ה-20, לא המאה ה-21, המאה ה-20, כי הוא מביא מחקר שלהם שנעשה במאה ה-20 לתוך המאה ה-21 והצליח לעשות בניין די מדהים. אחד הדברים המדהימים בבניין הזה זה באמת העניין הפרוגרמטי וכל המערכת הדיאגרמטית שבנתה אותו, אבל גם מה שעשה אותו זה העיצוב פנים בתוך הבניין. מי עשה את העיצוב פנים? אנחנו. כלומר, אני לא רואה הבדל, אני לא רואה כזה דבר עיצוב פנים. אני לא מכיר את ה... כשעושים בניין... לא, במובן הטוב. לא שאין דבר כזה, אלא שזה אין... אין הבדל בין זה לבין אדריכלות, לזה אני מתכוון. האמת אנחנו, זה לא בא דרך אגב, זה פלסטיק. אנחנו ייצרנו את הספות. לא צריך חנות, צריך אפשר להמציא את זה. לא, אני אגיד לך איך עושים את זה, באמת. אם זה כאילו, אם זו השאלה, אני חושב שדרך אגב זה לא השאלה כל כך מעניינת, יותר מעניין מה את רוצה להשיג מהספה. לא נכון, אז יש תמונות... תדעת, סליחה שאני, לפחות דעתי זה לא, יש דברים יותר מעניינים, כי הספות שם, אם תראי אותם, הם בצורת X, ארבעה אנשים יושבים אחד ליד השני ואחד לגב של השני. ספה של קווינס אנד מילאן, שהם עיצבו את זה לספרייה עצמה, וכל הרעיון זה שבמקום, בארצות הברית הספריות הן פתוחות לכולם, ואז הרבה הומלסים מגיעים.
אז אחד זה צריך להיות דורבילי, זאת אומרת משהו שאם מישהו קצת מלוכלך שלא יתקלח שבועיים יושב על זה, אפשר אחרי זה עם סמרטוט לנקות, אז זה, היה, זה מצופה במין גומי כזה, שמאוד דורבילי, אפשר לנקות אותו. ודבר שני, שעדיין יהיה אפשרות אחד לשבת ביחד, אבל מצד שני גם כן כל אחד, אני יכול שנייה להתרחק מאותו הומלס, אז זה מין כזה, מין מה... הפרדה, אני לא יודע איך קוראים לזה, בין הכיסאות כזאת רחבה. אז יש לזה גם דווקא, במקרה הזה, זה משהו פרוגרמטי, אבל במקרים קצת פחות, שצריך רק ספה אולי יפה, אז עובדים עם כל מיני יצרנים, מבקשים שישלחו, שמים את הבודקים במשרד, מה הכי משרת את מה שאנחנו רוצים, אם זה חלל מסוג מסוים, אז זה צבע כזה, או חלל מסוג אחר, צבע אחר. אתם יכולים לראות את הספות האלה, האמת פה זה רק הכיסאות, אבל הם, הנה, בצד ימין למטה אדומה, אתם רואים, אני לא יודע אם זה הומלס אפילו שיושב שם, אבל זה ממש קטן, אבל יש ממש, אם מסתכלים באינטרנט, אתם תראו את זה, יש ממש תמונה מאוד מפורסמת של איזה הומלס יושב מצד אחד, וילד יושב בצד השני. אם אפשר, אני רוצה לשאול שאלה שגם קשורה אלינו. אנחנו, ומדברת על המאה ה-20 ומאה ה-21, אני חושב שכל מי שעבר אצלנו בחוג מכיר גם את הדיאגרמות של רם קולס, גם את החשיבה שלו. למדנו גם מה זה הולנדי טוב, ואת הסכמות הידועות אנחנו משננים בעל פה שנים. הרבה פעמים אנחנו אוספים דוגמאות של אדריכלים שאינם בין החיים, רם הוא עדיין בינינו. וכדוגמה של המאה ה-20 עברנו על הסכמות, לימדנו, מפינו, וגם הבנו איך פרוגרמות נעשות על ידי אחרים, אבל מה התובנה שהוא מכניס לפרוגרמה בסופו של דבר, בערך המוסף. ויש את הרם קולס שעושה דברים עכשיו, הוא עושה דברים באבו דאבי, הוא עושה דברים בסין וכו' וכו', ואין שם לא בית, לא הולנדי, לא טוב, לא פרוגרמה, לא איש שגר שם או עובד שם, או איך אנחנו מסבירים את זה, האם הוא הפסיק להיות מודל מבחינתך, מבחינתנו פשוט, יש לך היכרות אישית שלו, ואם הוא פשוט שכח את המקורות, ואז אנחנו צריכים לעבור למקורות אחרים. אני יכול להגיד רק את דעתי כמובן, התמזל מזלי עוד פעם, שהייתי שם כשזו הייתה תקופה שאני חושב שהוא היה, היה מאוד מעורב, ובגלל זה זה היה גם מאוד מאוד מעניין. אני חושב שהיום המשרד צריך לזכור שמי שעושה את העבודה זה אומה, זה משרד, והמשרד היום הוא, לא יודע, אם יש 3-4 סניפים, אני כבר לא זוכר, 4, אני חושב, שמעסיק מאות אנשים. רם עצמו לא מעורב בכל הפרויקטים. וחלק מהפרויקטים הם לחלוטין מסחריים, כאלה או אחרים. הם עדיין, אני חושב, באיכות גבוהה יותר, אבל הם לא באותה רמת חשיבה ומחקר. אני לא יודע, אני מנחש במה שאני רואה. אבל אני כן יודע שיש פרויקטים שהוא כן מעורב בהם, שבדרך כלל יותר קטנים דווקא, יותר ניואנסים בצדדים, אם ראיתם את ה... טרנספורמר של פראדה וכאלה שהם יותר כמעט מישהו יגיד גימיקים, מישהו יגיד מנסים למצוא רגע איפה הגבול בין האדריכלות לדיסציפלינות אחרות. אז אני חושב שהוא פשוט מעורב פחות, אז מה ששומעים זה על פחות. אם לפני זה היה אתה בפרויקט בסיאטל, אתה הוא היה מעורב כמעט ברמה היומיומית. לאט לאט זה פחות. אני חושב שזאת הסיבה. תודה, חבר'ה.